ובכן, ערב טוב, אנחנו לומדים השבוע פרשת תצווה, והיות ואנחנו גם נמצאים לקראת פורים, אז אנחנו גם נעסוק קצת בעניין הזה שהוא עניין הדיומה. אני מבקש להתחיל בעניין ידוע ששמו של משה אינו מופיע בפרשתנו. חז"ל אמרו במסכת מכות י' א', כי קללת חכם אפילו על חינם מתקיימת. והעניין הזה קשור לתפילתו של משה, בין היתר. העניין קשור לתפילתו של משה, ואנחנו נעבור לאותו המקום בפרשת כי תשא, שמשה התפלל, זאת תפילתו השנייה של משה. מיד כשאמר לו הקדוש ברוך הוא, לך רד, אני כאן בשורה בפסוק זין, וידבר השם אל משה, לך רד כי שחית עמך אשר העלית מארץ מצרים, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתי, מסו להם עגל מסכה, וישתחוו לו ויזבחו לו, ויאמרו אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. ובהמשך, ואתה אני חלי ואיחר אפי בהם ואכלם ואעשה אותך לגוי גדול. ויאכל משה את פני השם אלוהיו ויאמר, למה השם יהרה אפך בעמך אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה, למה יאמרו מצרים לאמור, ברעה הוציאם להרוג אותם בהרים ולכלותם מעל פני האדמה, שוב מחרון אפך וינחם על הרעה לעמך. היות והגענו גם לפסוק הזה, אני רוצה לומר בו מילה אחת, שבדרך כלל הדרך שבה מפרשים, מבינים, מתרגמים את הפסוק הזה מוטעת. צריך לשים לב לכך שלא כתוב וינחם על הרעה לעמך, אלא וינחם על הרעה לעמך. זאת אומרת שיש תם מפסיק, שאתם רואים אותו כאן, מתחת להרעה, כאן, בין הרעה לבין לעמך. והמשמעות, וינחם על הרעה בעבור עמך, לטובת עמך. וינחם על הרעה לחוד, ולעמך זה עבור עמך. וכן בפסוק י' ד', וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו, ולא אשר דיבר לעשות לעמו, אלא על הרעה אשר דיבר, וינחם בכדי לעשות לעמו, לעשות למען עמו, לעשות לטובת עמו. זאת התפילה הראשונה של משה. אבל בהמשך ויהי ממחרת ויאמר משה אל העם, אתם חטאתם חטאה גדולה ועתה
אעלה אל השם, אולי אכפרה בעד חטאתכם. וישוב משה אל השם ויאמר, אנא חטא העם הזה חטאה גדולה, ויעשו להם אלוהי זהב. ועתה, אם תישא חטאתם, ואם אין, מחני נא מספרך אשר כתבת. מחני נא מספרך אשר כתבת, ואף על פי שהקדוש ברוך הוא אמר לו, מי אשר חטא לי אמחני מספרי, ועתה לך נחה את העם אל אשר דיברתי לך, הנה מלאכי ילך לפניך וביום פוקדי ופקדתי עליכם חטאתם, וזה היה בחטא המרגלים, ויגוף השם את העם על אשר עשו את העגל אשר עשה האבות. על העניין הזה של מחני נא מספרך אשר כתבת, אמרו אותו העניין של קללת חכם אף על פי שעל חינם מתקיימת ולו במקצת. ולכן כאשר מסתיים מעגל השנה אחרי קריאת פרשת כי תישא ומגיעים לפרשת תצווה, אז באותה הזדמנות התקיים אותו העניין ששמו של משה לא יופיע בפרשת תצווה. אבל צריך בכל זאת לתת לזה מחשבה מעבר לצד הטכני, אם תרצו, מעבר לצד הפשטני שבדבר שהזכרתי עד עכשיו. אמנם העניין בעיקרו שייך לפרשת כי תישא, ואנחנו נעיין בזה יותר בשבוע הבא, אבל אנחנו צריכים לשים לב לכך שחטא העגל לא היה חטא של סתם עבודה זרה. זה גם יחד פחות חמור ויותר חמור. בכדי לעיין בדבר אנחנו צריכים עוד לחזור למצב הזה של שיתוף מסך, אבל לחזור קצת אחורה. בתחילת פרק למד ב' בפרשת כי תישא, וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, ויקהל העם על אהרון ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים לא ידענו מה היה לו. וכבר באמירה זאת אנחנו צריכים להתעורר לכך שאיזו מין פניקה שהעם הזה שמשה העלה מארץ מצרים נכנס בחרדה, כי משה לא חזר מההר. מה שהם מבקשים למעשה זה משהו שיהיה במקומו של משה. כשהקדוש ברוך הוא בפסוק ז'
כאן. אומר למשה, לך רד כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים, ואנחנו כבר ראינו בעבר, אבל אנחנו נראה עוד את פירושו של רש"י על אתר, ששומר שיחת עמך, זה ערב רב, שמשה החליט על דעת עצמו להעלות מארץ מצרים יחד עם ישראל. אנחנו נעיין בזה יותר בשבוע הבא, אבל אנחנו צריכים להבין שמשה מרגיש שיש לו, נאמר, לא חלק, אלא אחריות מסוימת, כי זאת הייתה החלטה שלו. הבעיה של הערב רב הוא שהוא היה מוכן להצטרף לגורלם של ישראל היוצאים ממצרים, להנות מאותה הגאולה של ישראל, כי הגורל שלהם במצרים היה זהה, דומה לגורלם של ישראל. וכשישראל יוצאים ממצרים, אז הם מרגישים שכדאי להם להצטרף. וכפי שאנחנו עוד נלמד בהמשך, הם גם מוכנים בשביל זה לקבל את תורת משה. הבעיה של הערב רב היא שלא הייתה להם ההכנה של ששת הדורות מאברהם, יצחק ויעקב והשבטים עד יציאת מצרים. לא היה להם מה שאנחנו רגילים לקרוא דרך ארץ האבות. ולכן הם עדיין בסברתם, בדרך חשיבתם, בדרך התנהגותם, פגנים. ולכן, כשמתחילה פרשת תצווה, שבה, כפי שאמרנו, שמו של משה אינו מופיע, אנחנו מוצאים בסגנון של הפסוק שבו מתחילה הפרשה, משהו שדומה לסגנון של תחילת פרשת תרומה. ואני שוב חוזר למצב של שיתוף מסך, אבל הפעם שאנחנו נלך אחורה לתחילת פרשת תצווה. איפה זה נמצא? כן, הלאה. קודם כל פרשת תרומה, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. ואתם זוכרים מה שלמדנו ביחס לדבר הזה. צריך הנה זה. פסוק חף,
בפרק חבזיין. ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, ולהעלות נר תמיד. כמובן שהסגנון של הפסוק לא יכול להיות מאותו הטעם שהסברתי קודם, הסגנון הרגיל, וידבר השם אל משה לאמור, צו את בני ישראל, ואמרת עליהם, קחו אליה וכו'. אבל אנחנו גם רואים שלא כתוב כאן, ואתה תצווה את בני ישראל לקחת אליך שמן זית זך כתית למאור. אלא, ואתה תצווה את בני ישראל, ואתה צריך לדעת, כי זה באחריותך, איך לדבר אליהם, כדי שיקחו אליך שמן זית זך כתית למאור וכן הלאה. זאת אומרת, שיש בפרשה הזאת, בפרשת תצווה, המפרטת את העיקר העבודה של של המשכן, דאגה מיוחדת של משה, ושבעבור הדאגה הזאת שמו אינו מופיע בפרשה. זה שצריך שהעבודה שתהיה במשכן תהיה עבודת השם טהורה, בלי שום שיתוף ובלי שום צירוף ואפילו אזכור של חלקו של משה בעניין הזה. אני רוצה בהזדמנות זו להזכיר משהו ששייך לפרשת ויחי בסוף ספר בראשית. אנחנו לומדים שאחת הדאגות של יעקב אבינו כשהוא מבקש מיוסף אל נא תגברני במצרים, שהחשש שלו זה שאילו היה נגבר בארץ מצרים, בגלל גדולתו, בגלל שיעור קומתו, בגלל מה שאברהם, יצחק ויעקב מייצגים אפילו בעיני מצרים, שהמצרים יעשו חלילה את יעקב עבודה זרה בין האלילים שלהם. ואנחנו יודעים מההיסטוריה איך הגויים, איך אומות העולם הופכים את מי שהם רואים כמתווך ביניהם לבין אלוהיהם, איך הופכים אותם לזכאים לפולחן. אחרי חטא העגל, אחת המטרות של העבודה במשכן תהיה העבודה של הכפרה. ועיקר העבודה של הכפרה זה הכפרה על העבודה זרה. אמרתי קודם שהחטא העגל של הערב רב הוא פחות ויותר חמור מסתם עבודה זרה.
הוא פחות חמור, כי כוונתם לא הייתה להחליף את השם יתברך במין פסל ואליל ועגל וכולי. מה היה העגל? אנחנו יכולים להגדיר את זה כך. העגל זה תמונת שור, והשור הוא הצד השמאלי שבמרכבה, והוא מייצג את מידת הדין. הוא מייצג דווקא את אותה בחינה של יד חזקה וזרוע נטויה, שהיא הייתה פועלת במצרים, ביציאת מצרים. וכשהם אמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, וזאת הייתה הכוונה, שמשה הוא שהפעיל את אותה הבחינה של יד חזקה וזרוע נטויה כדי להעלותם, אותם הם הערב רב ממצרים. ולכן הצד של החומרה שיש בדבר, זה שיש במחשבתם, בכוונתם, בדעתם של הערב רב, מין שיתוף של דמותו של משה לאלוהי ישראל. וזו סכנה גדולה. אתם יודעים כבר שיש כל מיני עניינים, גם בתורה וגם בסדר של פסח, בהגדה של פסח, למשל ששמו של משה, חוץ מפסוק אחד, שמצוטט, והימינו בהשם ובמשה עבדו, ששמו של משה אינו מופיע בהגדה. בעוד שאנחנו יודעים שאילו הגדה של פסח הייתה איזו ליטורגיה, איזו שהיא עבודה של גויים, שמו של משה היה מופיע כל שני משפטים. בעוד שאנחנו צריכים להיות לא רק משוכנעים, אלא מבינים שהוא לבדו יתברך, הוציאנו מארץ מצרים. לא על ידי מלאך, ולא על ידי שרה, ולא על ידי שליח, כפי שאנחנו מזכירים זאת גם בתורה וגם בהגדה של פסח. וזו גם סיבה לכך שמקום קבורתו של משה אינו ידוע, כדי שלא יהיה חלילה שום פיתוי לארגן איזו מין עלייה לקבר, עלייה לרגל על קברו, כפי שאנחנו עושים על קברות צדיקים. כי זה יותר מדי מסוכן. דרך כלל, השנה זה קצת יוצא מן הכלל, אבל דרך כלל פרשת תצווה היא פרשה שהיא לא, התחלתי את המשפט בצורה לא נכונה, אז כפי שאומרים בצהל, קיבלו תיקון,
מוחקים את הלוח ומתחילים מחדש. שדרך כלל, זין באדר נופל בפרשת תוצבים, בשבוע של פרשת תוצבים. שזין באדר זה תאריך פטירתו של משה. וכידוע לכם שהמן הרשע שמח מאוד כשהפיל פור הוא הגורל, ושהפור נפל על חודש אדר, כי ידע אותו רשע שבחודש אמר נפטר משה רבנו. ולכן, אולי מילה אחת נוספת על העניין הזה של היפיל פור, שהסגנון של הפסוק שמה במגילת אסתר מלמד אותנו שהוא היפיל את הפור מספר פעמים. למה היפיל פור מספר פעמים? כי כל פעם שיצא תאריך מסוים, אז אותו התאריך נפסל בדעתו של המן הרשע, בגלל איזשהו חג, אירוע שמח שהיה לישראל, עד שהגיע לחודש אדר. בחודש אדר לא היה חג, אלא היה יום עצוב, שהוא יום פטירתו של משה, וחשב שהיות וזה יום פטירתו של משה, אז ביום זה, בחודש זה, יש צד של התנתקות של ישראל מתורת משה חלילה. ועל כן היה שמח מאוד. ואומרים חז"ל, שהוא לא ידע שבאותו יום נפטר, אבל באותו יום נולד. צריך לשים לב לדרך אמירתם של חז"ל. הם, כמובן שזה הולך לפי דעתו של המן, שהוא ידע שבזין באדר מת משה, ולא ידע שבאותו יום הוא נולד. אבל חז"ל היו יכולים לומר שבאותו יום הוא נולד, ובאותו יום הוא נפטר, על פי אותו הכלל של מספר ימיך המלא. אבל יש רמז בדרך אמירתם של חז"ל. זה שמבחינה מסוימת, באותו יום שהוא נפטר, אותו יום הוא נולד. מעגל סגור. כפי שאנחנו עושים כשאנחנו קוראים בתורה, מיד כשאנחנו מסיימים לעיני כל ישראל, מתחילים מיד בראשית ברא. כי יש ממד של אין סופיות לתורה, ויש ממד של אין סופיות לתורת משה. ויש בחינה ששייכת לזהותו של משה, שהיא נקראת נצח ישראל. הנצח הוא מידתו של משה. כל מה שמשה עשה בעצמו, יש לו קיום נצחי. וזה מה שהמן פספס, זה מה שהוא לא הבין. זאת אומרת שזה גם מה שהוא לא הבין בזהותם של ישראל. אותה בחינה של נצח, היא גם הסיבה לכך שמשה לא היה יכול להיכנס לארץ ישראל. כי אם משה היה נכנס לארץ ישראל, אז הוא היה בונה את בית המקדש. וכפי שאמרתי, כל מה שמשה עשה בעצמו, יש לו קיום נצחי.
ואילו משה היה בונה את בית המקדש, אז בית המקדש לא היה יכול להיחרב. ואז חלילה, בית חרון אף, חרון אף לא היה יכול ליפול על העצים ועל האבנים של בית המקדש, וזאת הייתה עלולה להיות סכנה גדולה לישראל. אז בשביל ישראל, לטובת ישראל, כדרכו של משה לאורך כל הדרך, שמלמדים אותנו חז"ל על אותו הפסוק, גם על ויחל משה את פני השם אלוקה וגם על מכינינה מספרך, שמשה מסר נפשו על ישראל. מסירת נפש של משה לישראל הוא עניין כללי, תמידי. זאת דאגתו התמידית של משה, שכל פעם שבנסיבות כאלו אחרות מעד העם נכשל, אז משה עמד והתפלל. יש יוצא מן הכלל אחד, וזה היה בעניינו של קורח, ואנחנו לא נזמין הערב קורח יותר מדי לשולחננו, אבל זה דבר אחד שאי אפשר להתפשר עליו. אין אפשרות כלשהי להתפשר על המחלוקת. ואנחנו יודעים עד כמה המחלוקת היא סכנה גדולה לישראל. זה אחד העניינים שרציתי לדבר עליו בקשר לפרשת תצווה, ואני מזמין שאלות אם יש. זה מאפשר לי גם לשתות קצת מים תוך כדי. שקט אלחוטי? היא הייתה שאלה, ועכשיו אני שוב לא זוכרת איפה זה היה כתוב, שכשמוזכר העם, בעבר הרב אמר, נראה לי שזה עם ישראל עצמו ולא הערב רב, או שאני לא זוכרת נכון. לא, העם זה תמיד הערב רב. אוקיי, אז עכשיו אני אשתדל לזכור, בסדר. באופן כללי, כדי לדייק קצת יותר, כאשר התורה מדברת על העם, זה בעיקר הערב רב, או כפי שאנחנו רואים בתחילת פרשת בשלח, אותו חלק של העברים שיוצאים ממצרים, שהם בדרכם, בסברתם, באמונתם, קרובים להתנהגותו של הערב רב. אז עיקר ערב רב, או אותם חלקים מישראל,
הנוטים להזדהות יותר עם הערב ברב מאשר עם זהותם האותנטית של בני ישראל. כפי שלמדנו, אם אתם זוכרים, בתחילת פרשת בשלח, ששם מופיע שלושה פעמים העם, ופעם הרביעית, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. וגם השבע השביע את בני ישראל. לא, בני ישראל זה בני ישראל. כפי שהסברתי אז, העם הם אלו שהיו מעדיפים להישאר במצרים אילו היו יכולים, אבל הסכימו לצאת. ובני ישראל הם אלו שהיו יוצאים מוקדם יותר אילו היו יכולים, אבל היו חייבים להמתין. ואנחנו לומדים דווקא מאותה ההתחלה של פרשת בשלח, שלא היה בכוחם של בני ישראל למשוך אחריהם את יתר העם. ולכן והיא בשלח פרעו את העם, ולא בהוציאו השם את ישראל ממצרים. הסכנה או הצרה שמה הייתה שאותם שיצאו אז ממצרים, הם יצאו ממצרים בגלל שפרעו גירש אותם, והיא בשלח פרעו את העם. אז ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים, פן ינחם העם בראותם מלחמה, מבחינת הפשט של הדברים, המלחמה שהיה צריכה להתנחל כדי להיכנס לארץ ישראל, המלחמה אז עם הפלישתים, פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה, ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף, ואז וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. אותם שעלו חמושים, שהיו מוכנים למלחמה, לא היו מסוגלים, לא היה בהם הכוח הנדרש, כדי למשוך אחריהם את יתר העם. ולכן היה צריך לעשות את כל המעקף ההוא, וכל ההמשך של ההיסטוריה כפי שהתורה מספרת בהמשך עם קריאת ים סוף וכל המשך ההיסטוריה. רב, אז גם ההסבר של אם חמישית עלו בני ישראל גם יכול להסתדר עם אותו הסבר שרק חמישית הם אלו שרצו לעלות, ולכן ממילא היה להם קשה להשפיע? הם היו מיעוט. זאת אומרת, שהחתם סופר בפירושו לתורה, מסביר, שבני ישראל היו אחד מחמישים מכל העם שיצא ממצרים. זאת אומרת שמצד אחד, חמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, זה שיצאו מארץ מצרים, רק חמישית העם שהיה במצרים, וארבע חמישיות נשארו במצרים. ובנוסף, אותם שהתורה קוראת להם בני ישראל, היו אחד מחמישים של אותם שיצאו. רק אחד מחמישים היה מי שיש לו את המהות של בני ישראל? לא המהות של בני ישראל. אבל שהייתה להם
איך נאמר את זה, התודעה הנכונה, להכיר את עצמם, להכיר את מקורם, להכיר את עתידם. אתם יודעים, בימינו אנו, אני רואה למשל פרסומות באינטרנט. למה מגיע לי לראות פרסומות כאילו, אני לא יודע, זה מין עונש כזה. מהי הפרסומת? תבדקו, אולי מגיע לכם דרכון פורטוגזי. עתה הזדמנות שלכם לקבל דרכון אירופאי. מה לנו לדרכון פורטוגזי ולדרכון אירופאי? מה הפיתוי הזה? זו בעיה רצינית, שיש להם כאלו שיכולים להיות מעוניינים בכך. כשאנחנו מודעים לכך שחלק ניכר של עם ישראל מרגיש בבית בארצות נוכריות, ושחלק מאלו שמגיעים לארץ, כששואלים אותם למה הם באו, מוצאים לעצמם כל מיני תירוצים לא רציניים. יש אנטישמיות. יישר כוח, יש אנטישמיות. בגלל אנטישמיות אתה בא לארץ? אילו לא הייתה אנטישמיות, היית נשאר שם? ועוד כל מיני תירוצים, אני לא רוצה לנתח את כל הדברים הנאמרים. וכדאי לקרוא את המאמר הראשון שבספר אורות על ארץ ישראל. אבל מי הם אלו שמוכנים לומר את האמת לאמיתה, את האמת הפשוטה, שאנחנו באנו לכאן כדי לבנות את הבית השלישי? אין שום עניין אחר. ואת הבית השלישי אי אפשר לבנות אלא במקום הזה. אז אותם שהתורה קוראת להם בני ישראל, הם היו מוכנים לצאת ממצרים כדי להיכנס לארץ, כדי לבנות את בית המקדש. אתם יודעים שמארץ גושן לארץ ישראל זה שלושת ימי הליכה. כשמשה אומר, נלך שלושה ימים בבדבר ונעבוד לאלוהינו, כן? זאת אומרת שאנחנו יוצאים ממצרים, נכנסים לארץ ישראל על עבודת השם. זה פשט פשוט. אבל
ואנחנו רואים במשך כל ההמשך של הסיפור של התורה, כמה פעמים אותו העם שמדובר עליו בתחילת פרשת בשלח, מתחאם ואומר, למה משה אהרון הוצאת אותנו מארץ מצרים? והם אומרים, זה לא אנחנו, זה השם. והפלא לראות איך פלג לא מבוטל בכמה מובנים של ישראל של ימינו, אינם רואים, אינם מבינים, אינם מסכימים לכך שמי שפועל את הפלא הזה של חזרת ישראל לארצו, זה השם אלוהינו בכבודו ובעצמו. ולא רואים שלומר שהרצל הוציא אותנו, זה כמו מה שבמדבר היו אומרים למשה, למה הוצאתם אותנו? טוב, זה לא הנושא העיקרי של הפרשה, אבל זה גם קשור. אם אין עוד שאלות, אז אנחנו נמשיך. אני רוצה להגיד לכם בכל זאת, שלי זה נראה פלא ממש, שלא תהיינה לכם שאלות. יש שאלה בקשר לסוף, אבל זה לא קשור לפרשה עם ערב הרב. מה בסוף נהיה איתם? הם נכנסו לארץ או לא נכנסו, אבל לא כל כך קשור לפרשה עם את זה. זה פשוט מאוד, דווקא בפרשת כתיסא אנחנו נוכל לראות את זה, שהם נכללו אל תוך עם ישראל. אני חייב להוסיף לטוב ולרע. כי הנטיות האלו של הערב רב, הן קיימות עד עצם היום הזה, כנטיות פנימיות בעם. ואולי אני צריך לחשוב על זה, אני צריך להחליט אם אני רוצה, אבל אולי נקרא בלי נדר בשבוע הבא קטע מספר הזוהר בקשר לעניין הזה, לעניין הנוכחות של הערב רב בתוך ישראל. אבל זו שאלה נקודתית, זו לא שאלה כפי שאמרת שהיא על הפרשה. ואני חש כי יפלא ממך דבר, זה ממש מבחינתי, זה איך אומרים, נשגב מבינתי. אבל אם אני יכולה לסנגר, זה שאנחנו מקבלים הרבה דברים ודיוקים ונדרש ריכוז. אני רואה את עצמי לפעמים שחלק מהשאלות עולות דווקא כשאני שומעת שוב את השיעור, ואז אני... זה פשוט אנחנו מקבלים, אני לפחות מקבלת הרבה חומר של דיוקים שאני צריכה לאבד אותו. אז
יפה. יחד עם זאת, אתם אמורים גם לקרוא את הפרשה לקראת השיעור, ויכולות להיות לכם שאלות שלא קשורות דווקא לאותו הדבר שזה אתה אני אמרתי. טוב, זה רעיון שאני אנסה להמיץ, בלי נדר. כן, זה... אני רגיל לומר שהלימוד מתחיל אחרי השיעור. אבל יחד עם זאת, בהכנה לקראת לימוד הפרשה, אז אחד הדברים שהם יכולים להיות ראויים, חשובים, מתאימים, זה לקרוא את הפרשה. טוב, אז נחזור למצב של שיתוף מסך ונעיין קצת בכמה נקודות שבפרשה. אז הזכרנו כבר, זה היה דבר שבו התחלנו, ששמו של משה אינו מופיע בפרשה. אבל הוא נמצא בכבודו ובעצמו בכל מקום. מתחילת הפרשה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זר כתית למאור להעלות נר תמיד, באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני השם, חוקת עולם לדורותם מאת בני ישראל. ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו וכולי. ואחר כך יש פרק שלם שידבר על בגדי כהונה. ודווקא כאן יש עניין אחד שאני רוצה קצת לדייק בו מכמה סיבות, אבל אנחנו נקרא קודם את הפסוקים. ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לך הנולי, אהרון נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר, בני אהרון. ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך, לכבוד ולתפארת. ואתה תדבר אל כל חכמי לב, אשר מילאתי ברוח חוכמה, ועשו את בגדי אהרון לקדשו, לכהנו לי. ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד ומעיל, וכתונת תשבץ ומצנפת ואבנת, מצנפת ואבנת, ועשו בגדי קודש לאהרון אחיך ולבניו לך הנולי. והם ייקחו את הזהב ואת התכלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש. אחר כך ועשו את האפוד, זהב תכלת וכולי, וכל הפירוט של... של אותם הבגדים, ובמיוחד את בגדי כהונה גדולה. והתורה מקדישה פירוט רב לאותו העניין. כל זה, כל מה שאנחנו עוברים עליו מבלי לקרוא מילה מילה, אבל כל הפרק הזה הוא עוסק אך ורק באותו העניין. אז אני רוצה לעבור לפירושו של רש"י על העניין הזה, ולכן נראה לי שאני צריך... רק אפשר, הרב? כן?
שכתוב פה חכמי לב, הכוונה לבצלל והעוזרים שלו? כן. כן, כן, זה כל האומנים שיעשו את העבודה הזאת, של לקחת את החומרי גלם, ולעשות מהם מה שצריך, שיהיה מותם כל דבר למטרתו. ויש סיבה מיוחדת שבכלל לא מזכירים את שמו. לא מזכירים את שמם, כי מדבר על כולם, כולל כולם. לא בצלל ספציפית לבדו. איך לומר? בצלל הוא המנצח על כל המלאכה, אבל הוא לא עושה את הכל לבד. יש לו עוזר אחד, כן, כפי שאנחנו יודעים, אבל יש צוות שלם. ואם את שואלת אם יש, איך לומר, עניין לא, גם לא להזכיר כאן את שמו של בצלל וגם את השמות של אחים, כן, וזה שייך למה שהסברתי קודם. יש משמעות חשובה לאנונימיות. אתם יודעים את הכלל של סתם משנה? במשניות יש לפעמים ציטוט של שמו של חכם, מתי יש ציטוט של שמו של חכם? כשיש מחלוקת. רבי פלוני אומר ככה, ורבי אלמוני אומר ככה, ואחר כך הגמרא תדון בעניינים, במהותם של העניינים. אבל כשאין מחלוקת, יש מה שנקרא סתם משנה. תנא קמא? לא, תנא קמא זה יכול להיות רבי שמעון או רבי אלעזר. תנא קמא זה החכם הראשון שדיבר במשנה. כן? אז מדברים על תנא קמא כשיש תנא בתרא. אבל כשאין שום שם מוזכר במשנה, אז זה נקרא סתם משנה, והכלל הוא שסתם משנה הלכה כמותה. וסתם, זאת אומרת שכשיש הסכמה כללית, זה אנונימי. זה לא בשמו של אף אחד. סתם משנה, סתם תורה. אז כפי שאמרתי, אני רוצה להביא כאן פירושו של רש"י, אז אני צריך עוד שניונת.
רק שנייה. טוב. חוזר לכאן כדי לחזור לשיתוף מסך. טוב, אני לא מרוצה מזה, אני אקח טקסט אחר, זה לא מוצא חן בעיניי. רק שנייה. וואלה, זה יותר טוב. הנה שיתוף מסך. וואלה. פסוק ג' ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מילאתי ורוח חוכמה ועשו את בגדי אהרון לקדושו לכהנו לי. מה פירוש? מה המסר כביכול של של הפסוק הזה? במילים פשוטות, לבישת הבגדים על ידי לבישת אותם הבגדים נכנסים אהרון ובניו, אבל בעניין הזה זה מיוחד לאהרון, ועשו את בגדי אהרון לקדושו, ועל ידי כך הוא נכנס לכהונה. ועכשיו נשאלת השאלה, מהי כהונה? אז אנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה זה כהונה. אז למה רש"י צריך לפרש? הנה פירושו של רש"י כאן, לקדושו לכהנו לי. לקדושו, להכניסו בכהונה על ידי הבגדים, שיהיה כהן לי. אני מקווה שאתם מרגישים את הקושי הסגנוני שיש בדברי רש"י. רש"י
נאבק כאן עם דעות קדומות. יש לנו בראש תפיסה של כהונה, כמו שיש אצל אומות העולם. לאומות העולם יש להם מקדשים, ובתי תפילה שלהם, וזה היה כבר ככה בזמן העתיק, ובמשך כל ימי קדם וימי ביניים וכולי, ורשי שחי באמצע אותם ימי ביניים ב-1100 בערך, ב-111, ואנחנו צריכים ללמוד ולהבין שיש הבדל בין הכהן לבין מה שאנחנו יודעים על הכהנים של עבודות, עבודה זרה או עבודת אלילים של הדתות אחרות. בעיקר בדתות אחרות, לכהן יש לו תפקיד של מתווך. הוא רוצה לתווך, הוא צריך לתווך, איכשהו בין העם לאותו האל שאותו הכהן עובד לו, וחלק מהתפקיד של אותם הכהנים זה גם להיות מי שמתפקד במעבר בין החיים למוות. ודאי כבר בכך שאני הזכרתי את הנקודה הזאת האחרונה, כדי לדעת שדווקא הדבר הזה אסור לחלוטין לכהני ישראל. אנחנו גם למדנו בספר בראשית, שיוסף הבין ניסיון שלו לסופו של דבר לא יצליח, כאשר הוא לא מצליח לקחת את אדמתם של הכהנים, של הכהנים במצרים. אנחנו למדנו אז, ואני רק מזכיר את זה בקצרה כאן, שזאת נקודה מרכזית בהבדל התהומי שיש בין הכהנים בישראל, שאין להם אחיזה בקרקע, בעוד שבמצרים אחיזת הכהנים בקרקע היא כזאת שגם פרו לא יכול לעשות שום דבר בעניין זה. יש פרו אחד שניסה לעשות זאת, מי שרוצה ללמוד קצת יותר על זה, שמו היה אחנתון, ואשתו הייתה נפרטיטי. והוא הנחיל לכמה שנים מועטות
מין אמונה באל אחד במצרים, שהוא פסל את כל הפסלים ואת כל האלים, ויחד עם זאת, את תפקידם של אלו שהיו שולטים בעם דרך האמונות ודרך הדת, שאחרי שאותו פרעו ביטל את עבודת כל האלים והאלילים של מצרים, אז למשך תקופה קצרה אותם הכהנים איבדו את כוחם ואת שלטונם. אבל זה היה למשך כמה שנים מועטות עד פטירתם של אחנתון ונפרטיטי, ואחריו בנו טוטנחמון, הדברים חזרו למה שהיו לפני כן. אז לקדשו לכהנו לי. אז לקדשו, רש"י חוזר על המילה, להכניסו בכהונה, מתחיל לפרש את המילים לכהנו לי, להכניסו בכהונה על ידי הבגדים, והוא חוזר שיהיה כהן לי. וכדי שלא תהיה אי הבנה בדבר, הוא אומר, ולשון כהונה שירות הוא. כפי שאנחנו רגילים למשל לומר, לשרת בקודש. לשון, כהונה, שירות הוא. שירות. ורש"י מרגיש, היות והוא חי בסביבה שבה המשמעויות של המילים יכולות לא להיות מספיק ברורות, שהוא צריך להסביר את זה במה שאנחנו קוראים בצרפתית עתיקה. זה הלעזים שיש ברש"י. אז היות ובמשך דורי דורות, רוב רובם של קוראי רש"י לא היו מדברים צרפתית, אז גם לא ידעו לכתוב צרפתית. ולכן נפלו הרבה טעויות בלעזים האלו. יש לנו דוגמה אחת פה, שבלעז הזה, זה הלעז. כן? קודם כל נפלה שגיאת כתיב. זה לא היה צריך להיות דלת, כפי שזה מופיע ברוב החומשים. ברוב רובם של החומשים, חוץ של החומשים המודרניים, שבהם נעשה סדר מחדש. אבל בכל החומשים שהם בהדפסת אופסט ותעתיק כזה או אחר ממהדורות קודמות, הטעות הזאת היא כמעט נמצאת בכל מקום. זה לא צריך להיות דלת, אלא רש. וככה היו קוראים בכל החומשים הישנים, העתיקים, שהיו קוראים כאן, ואני אבטא את זה כפי שהיו אמורים לקרוא את זה, סנטרי. כן?
סנטריה בלרז. עכשיו, במילה סנטריה, כן? אם יש לכם אוזן קצת לטינית או קצת קרבה לדבר, אז מנחשים שיש לזה עניין עם הקדושה. ולכן, ברוב אותם החומשים בארצות אשכנז, הרגישו לנכון לתרגם את הלעזים של רש"י ליידיש. ולכן יש לכם כאן במרכאות את המילה הייליקייט. אבל מה הבעיה? הבעיה שהייליקייט זה קדושה. ורש"י לא בא לפרש לקדושו, אלא בא לפרש לכהנו. ואחרי שהוא אמר שלשון כהונה שירות הוא, מה פירוש לומר ששירות זה קדושה? אתם מבינים שזה הפוך על הפוך? אבל אמיתו של דבר, הטעות כתיב הזאת של הדלת, זה רק השפיץ של האייסברג. יש טעות הרבה יותר חשובה בלעז הזה. אני לא יודע אם יש לי תחת היד רש"י אחר, שבו אנחנו... סנטרי לשון סניטר? מה? סנטרי, גם סניטר זה באותו מקום? לא, לא. אבל זה לא צריך להיות סנטרי, אבל אני רוצה לבדוק אם יש לי רק שניונות. אולי יש לי מקור שהוא יותר נכון. רק שניונת. אני רוצה לבדוק ב... למה? אני לא רוצה פרק כף א'. לא, סליחה, סליחה. אה,
אכן כן. יש. כאן. אז יש לנו כאן, זה תוכנית בר אילן. Le Kadosho, le Chahanoli, le Kadosho, le Hachniso Bekehuna, Al-Yodé Habegadim, Sheyehe Kohenli, ולשון כהונה שירות הוא, וכאן יש לכם המילה כמעט נכונה, כי יש כאן וו אחת מיותרת, סריינטרי בלעז. סריינטרי, אין לזה שום קשר אפילו פונטית, עם מה שנראה באותם הספרים שכתוב בהם סנטרי. ולכן כאן מישהו מצא לנכון לשים באותן המרכאות הסוגריים המרובעים שירות. זה מיותר, רש"י כבר אמר שירות הוא. אז הדבר הזה כאן לא מוסיף שום דבר. אבל מה זה סריינטרי? מה שרש"י רוצה להסביר, איזה מין שירות זה. אז הוא משתמש במילה שיש לה משמעות חשובה בעולם הפאודלי. אתם יודעים מה זה עולם הפאודלי? ביחסים שהיו בין המלך לאצילים בעת הישנה. האצילים היו חייבים שירות למלך, או למלחמה, או לכל מיני תפקידים אחרים, אבל צריך להבין שהשירות הזה הוא שירות אצילי. הוא לא שירות כמו איזה משרת שהוא משרת את רבו, הוא כמו עבד ביחס לרבו שעושה כל מיני, מה שאנחנו קוראים עבודה שחורה, הדברים ה... הבסל? סליחה? הבסל? כן, כן, בדיוק. והמילה בלועזית סרג'נטרי, והסריינטרי הזאת, זאת הייתה, זה היה השירות שבתקופות שונות, כל אחד מהווסלים, כל אחד מהאצילים, היה חייב למלך. וזה מה שרש"י רוצה להסביר כאן, איזה מין שירות זה להיות כהן. נובל, כן? אז אני יוצא מהשיר הזה, ויש לי הודעה כאן. טוב, רק עניתי לרש"י,
והרע. אז זה מה שרציתי להסביר ביחס לכהונה. עכשיו, למי שרוצה לעיין קצת יותר בכל הנושא הזה, אז אחד העניינים החשובים בפרשתנו ביחס לבגדי כהונה, זה לא, זה פנחס, זה לא וווים, זה יודים. ככה בשוטנשטיין מצאתי את זה, בחומש שוטנשטיין. אני מפחד ששוטנשטיין לא יודע צרפתית. המקום היחיד שהיה בלי דלת. הכל החומשים עם דלת, לצערנו. כן, ברוב, אני אומר, ברוב החומשים שלא מודפסים בסדר חדש, התיקון הזה לא נעשה. ויש חלק שבהם נעשה התיקון, החליפו את הדלת לרש, אבל זה נשאר סנטרי. אז מה שהתחלתי לומר, זה שהעניין והחשיבות של בגדי כהונה, במיוחד הבגדים של כהן גדול, זה שנאמר כאן בפרשה, שצריך לעשות לכהנים כותונות. והכותונות האלו הן באות לתקן את הבחינה של כותונת אור בעין, במקום כותונת אור, באלף של אדם הראשון אחרי החטא. זה אחד העניינים החשובים בהבנה של הממד של התיקון שיש בעבודת המקדש, לפני שזה יהיה כפרה על חטא העגל, זה התיקון של חטאו של אדם הראשון. אלו כמה עניינים שרציתי להזכיר בלימוד פרשתנו, והיא פרשה עשירה מאוד מאוד, וכדאי ללמוד אותה בפרוטרות. כמו כל פרשה, אבל כאן יש הרבה עניינים. כן. רציתי רק להגיד תודה רבה. תודה רבה. בבקשה, אני לא עושה שום דבר, אלא להחזיר לכם מה ששייך לכם. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב.